מי יודע, מי עוזר לנו להכין את הגבינות? מי עוזר לנו להכין את הגבינות? נכון, שאול, פרות! מו, שאול! ומי יודע, את מי הפרות אוהבות הכי בעולם? הכי בעולם את מי הפרות אוהבות? רול! נכון, שאול, את רול! את הילד חכם! מעניין למה דווקא אתה יצאת הכי חכם בגן? אמא, די, אני רוצה לישון! נכון, שאול! הגיע הזמן ללכת לישון! ומה עם ההפתעה? אבל קודם יש הפתעה! ותנחשו מה? ותנחשו מה? רכבת? נכון, שאול, רכבת!